היי נועה, מה קורה? סבבה. אז מה, הכל מוכן עם החתונה וזה? אני רואה שיש לך זמן לקרוא. תגידי, רציתי לשאול אותך, את ויאיר בסוף אתם חותמים על ההסכם קדם נישואים הזה, נכון? יוסי, עזוב אותי עם זה, טוב? אני לא מאמין, את נכנסת לחופה לא מוגנת, את לא מבינה את זה? יש לי את יאיר, הוא יגן עליי. זה מה שגם אני חשבתי. אבל דוגרי, היית מאמינה שבסוף אני ויאל אנחנו נתגרש? לא, אבל אני ויאיר זה לא אתה ויאיר. ועד כמה שידוע לי, גירושים זה לא עניין גנטי. האמת היא שבמקרה שלנו אני כבר לא בטוח. אני רציני אבל. תקשיבי. אם את זוכרת, יעל לא רצתה את הגירושים האלה בכלל, נכון? ואם אני הייתי האישה היום, אני הייתי ללא גט. אני לא רוצה להכניס את הרעל הזה ביני לבין יאיר עכשיו, טוב? את הרעל הזה? את מדברת איתי על רעל? אני מדבר איתך על מאות נשים ללא מזונות, ללא תמיכה. הם מאות נשים שתקועות במקום. אני אפילו אני מכיר איזה אישה מוכה אחת. 15 שנה הבעל שלה הוא לא מביא לה גט. 15 שנה והרבנים לא יכולים או לא רוצים לעזור לה. אז אם אני ויאיר נחתום עכשיו על ההסכם הזה, אז בעלה ייתן לה גט. אני לא יודע. ואני גם לא יודע ומקווה מאוד שאת לא צריכה. אבל את הולכת להתחיל פה גל חדש של שינוי. יוסי, אני מתחתנת. לא יוצאת להפגנה. שנייה. תדמייני רגע, אוקיי? שאין כתובה. אין כתובה מוכנה. את ויאיר אתם יושבים וכותבים ביחד את המסמך הזה. אוקיי? עכשיו, זה המסמך שאת היית חותמת עליו? מסמך שבו את כבולה אליו? זה המסמך או שהייתם עושים מסמך ביחד שמבוסס על כבוד הדדי? מה היית בוחרת?